זהו. זהו. זה השלב שמתחיל להימאס לי מכל הסרטונים הגאוניים והחכמים והכל כך כל כך איכותיים האלה שבאים רבנים, באים ומזיינים את השכל על זה שהם חושבים שהם יודעים יותר טוב מה טוב לכולם, מה הכי טוב, מה עדיף לכולנו. אני כבר לא, אני חושב שאיבדתי תקווה בשלב הזה. אני כבר איבדתי תקווה שדעת תהפוך לדבר חיובי כמו שהיא אמורה להיות, שאנשים אשכרה ייקחו את הדברים הטובים מתוך הדעת, כמו למשל הערכים, המנהגים, החגים, כל הסגולות הטובות, כמו שלמשל יש בתנ"ך, בקוראן. אני קראתי על זה, אני יודע עד כמה טוב יש שם, אוקיי? ואנשים פשוט חייבים לקחת דווקא את הדברים הטובים, אם בכלל, ולהפוך אותם לדברים הכי נאצים והכי רעים שיש. ורבנים עושים את זה. יש רבנים מאוד מאוד חכמים, שאני אישית מאוד מאוד מעריך, ואפילו שואב מהם השכלה, אוקיי? אבל יש כאלה שפשוט גורמים לי להקיא בתוך הפה, אוקיי? באמת. היום אנחנו עומדים לדבר דווקא על הסוג הזה, כי אתם יודעים, קליק בייט, כסף. אתם מכירים כבר את הנוהל, ברגע שאני רואה פוטנציאל לכסף, אני עושה אותו. ומה יותר כסף מאשר רנט על מישהו שאתם עומדים לחשוב ולעשות דיונים כלפיו? הרי אני מניח שזאת שיטה שדי עובדת, במיוחד אם אני מעלה את הסרטון הזה בשעה מאוחרת, ואז בבוקר אני עושה מכה על כולכם. עכשיו, לפני שמתחילים את הסרטון הזה, באמת, אני חייב לציין משהו. יוטיוב הוכיחו שהם באמת נאצים, ושוב עשו את הקטע של הפרסומות שלא ניתן לדלג עליהן, ועכשיו הם גם מאפשרים ליוטיוברים לבחור אם הם רוצים שהפרסומות האלה יופיעו בסרטונים שלהם. עכשיו, אני לא שם את זה, אני לא עומד להטיש אתכם. גם במחשבה שטוב, אתם לא עומדים לסבול כל כך הרבה פרסומות, זה די מוגזם, וגם במחשבה של אם תראו רק פרסומות בסרטון או רוב פרסומות, אתם תצאו בשלב מסוים כי זה יטיש אתכם. אני חושב שזה די ברור בשלב הזה, לא? אני מרשה לעצמי לשים פרסומת אחת שאתם יכולים לדלג עליה בתחילת הסרטון, על מנת להעיק עליכם וגם כדי לראות רווח. זה הכל. לא צריך מעבר לזה. כל מי שעושה מעבר לזה, אני לא יודע אם הוא עושה את יוטיוב כאהבה או סתם כבואו נתעשר ודברים כאלה, אבל זה לא עובד, אוקיי? אז בלי לבזבז עוד זמן מיותר, בואו נתחיל עם החרה הזה. רב מסביר לנו איך אישה אמורה לפתוח דלת. וואו, זה מקסים. בואו נראה את זה. נותן לי אפשר לראות את אשתך לדבר איתה. הגמרא בשבת בדף קופמי ממות בית אומרת שם הגמרא, אישה גזרד, מישהו דופק בדלת ביתה. אומרת הגמרא, תודה, את צריכה בתור אישה את לבד בבית? או שאת בבית ואת צריכה לפתוח? אומרת הגמרא, תגיד האישה, כן, מי זאת? לא מי זה. לא תגיד מי זה בלשון זכר. תגיד, כן, מי זאת? למה שני דברים? דבר ראשון, תהיה צנועה. לא מצפה לאף גבר, גם אם זה גבר. את מדברת רק עם אישה. דבר ראשון, דבר שני, שהשני, יש פה אישה שלא מתקשרת יותר מדי, מפלרטטת עם גברים, מחייכת, עושה ככה עם השיער שלה כל שנייה, בושה וחרפה, יתלו אותך מהשיערות שלך, יתלו אותך. מה את חושבת? אז קודם כל אני חייב להבין דבר אחד, תסתכלו על הפרצוף של הבן אדם השני, אני חושב שהוא פשוט עומד שם ואומר, למה גררו אותי לתוך החרה הזה, אני לא... אני באמת, אגב הוא גם נראה די קריפי, אני חושב שכדאי, אני לא יודע, זה מפחיד אותי ממש, הוא נראה כמו סוג של רוצח או משהו. עכשיו בואו נתעלם לרגע מהדבר הומוריסטי בסרטון הזה, הרי כל הסרטון הזה הומוריסטי בפני עצמו. דבר ראשון, אוקיי, אתה רב, מה נותן לך לגיטימציה בדיוק לקבוע עם מי אישה תדבר ועם מי לא? ודבר שני, מה קובע שברגע שאישה מדברת עם גבר היא אוטומטית מפלרטטת איתו? הרי אני די בטוח שאם אישה היא תפוסה ושיש לה גבר והיא לבד בבית, היא מצפה לגבר שלה, לא לגבר אחר, שגם אם יבוא גבר אחר. היא צריכה להגיד מי זאת, לא מי זה, אסור לה לדבר עם גבר. כי אם היא תדבר עם גבר, תהיה שואה שתיים, כל המדינה תתפרק, הסורים יפציצו אותנו, האיראנים יפציצו אותנו. אם האישה תגיד מי זה, אם היא תתקשר עם גבר, אוי ואבוי רחמנה ליצלן, איזה אסון כבד. בואו נדבר עם גבר. היא אמרה מי זה, אוי ואבוי, אני עומד להתאבד, אני עומד לך תוך ורידים, היא כל כך, היא אמרה מי זה, היא אמרה מי זה, היא פאקינג אמרה מי זה. וואו, אני חושב ששברנו כאן סיים לטמטום. ברגע שאישה אומרת מי זה, היא כופרת. מדהים. אני חייב להגיד שכל פעם מחדש זה מפתיע אותי ברמות שלא ציפיתי שזה יפתיע אותי. עכשיו, קודם כל, שלא נדבר על זה שהוא קובע לה עם מי היא תדבר ועם מי לא, למרות שהיא תפוסה ויש לה גבר והיא נאמנה לגבר הזה, כאילו קצת אמון באישה לא יזיק, אתה יודע, כבוד הרב. עם כל הכבוד, כבוד הרב, אתה יכול לתת קצת אמון במין אנשי? בזה שהן לא הפלרטטו עם גבר, רק כי הן רואות גבר, למרות שהן תפוסות. אפשר להסתכל על זה רגע, הן תפוסות. למה שהן יפלרטטו עם עוד גבר? אלא אם כן הן שרמוטות או משהו, אבל זה לא רלוונטי לשיחה הפעם. עכשיו, להגיד מי זאת ולא מי זה.
זה לא נראה לי כל כך עושה הבדל משמעותי ברגע שיש גבר בדלת. אתה אומר כאילו קודם כל תהיה צנוע. איך בדיוק יש קשר בין צניעות לבין מי זה, מי זאת מי זה? זה שאני אומר עכשיו, אני אוהב כרוב, זה הופך אותי לצנוע? לא. אני לא מבין מה הקשר בין מה שיוצא לך מהפה לבין צניעות. אלא אם כן אתה אומר, אני הכי מדהים, אני הכי זה. זה לא עובד ככה, היא קראה לבן אדם, היא שאלה מי זה. זה הופך אותה להיות צנועה? כאילו, אני חושב שזה קצת פאקט אפ. עכשיו, ברגע שאתה גם אומר שזה קשור לא מתקשרת עם גברים, אני לא יודע, כאילו... בסדר, היא נשואה, אסור לה לדבר עם אף אחד, אסור לה... היא חייבת להיות כפופה לנהלים שלך, אז למה היא מקשיבה להרצאות שלך בדיוק? אתה גבר, אסור לדבר איתך, יא ילד זבל. יותר נכון, כבוד הרב זבל, אבל אתם יודעים עדיין מה שעושה לו את זה. עכשיו, בעיקרון, יש כאן כמה דברים בעייתים עם הסרטון הזה. קודם כל, הכפייה. דבר שני, אז יוני שכל שמוציא מהפה, שזה בעצם כאילו, אם היא אומרת מי זה ולא מי זאת, היא לא צנועה, והיא מפרטטת עם גברים, ואני חייב לסכם עם האמירה האחרונה שיוצאת לו מהפה. יתלו אותך מהשערות. אני חושב שזו קצת הסתה לרצח, או עילה לרצח. אני חושב שאם אישה היית רואה את זה והיא הייתה נעלבת, היא הייתה יכולה לדבוע אותך ולהכניס אותך לכלא, אבל אתה יודע, זה רק חוקים של מדינה דמוקרטית, זה בכלל לא ככה בישראל. הכל כאן דיקטטורה, הכל כאן משטר נוראי, טוטלי. אם מישהי אמרה מי זה, ברגע שמישהו בא לדלת ולא מי זאת, אוי ואבוי, חייבים לתלוש אותה מהשערות. לתלות אותה מהשערות, לא לתלוש לה את השערות, לתלות אותה מהשערות. לקחת את השיער שלה ולתלות אותה. מדהים. כל הכבוד כבוד הרב, אתה גם מתנהל בצורה נכונה, אתה גם מדבר בצורה מאוד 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 מכובדת ולא גסה ובוטה. והכי חשוב, אגב, לפני שתגידו שאני גס ובוטה, אני רק מבזיר כאן טובה תחת טובה, מידה כנגד מידה. הבן אדם בוטה, אני אענה לו בצורה בוטה, למה לא? ואני לא חושב שאני סטתי לרצח. הוא אמר זה שיצלו אותך מהשערות שלך. וצליה, אני חושב שזה די רצח ברוב המקומות. אבל אולי זה רק אני. לסיכום, מה למדנו מהחווה הזאת ילדים? רבנים, יש שני סוגים. אחד, הסוג הטוב שבאמת מחנך לדברים טובים ואף אחד כמוך ובלה בלה בלה. ויש את הסוג השני שרוצים לגרום, שגורמים לי לרצות לתקוע כדור בפה. אבל אתם יודעים, כל אחד והשיקולים שלו. אני מניח שהלקח העיקרי מהסרטון הזה, אם תגידו מי, אם אתם אישה ותגידו מי זה ולא מי זאת, צריכים לסכול אתכם באבנים ולהרוג אתכם על המקום. תזכרו את זה, אל תגידו מי זאת, מי זה. אוי, רגע, עשיתי, אוי, אוי, אל תקשיבו לי, אני אתתי אתכם, זה לא נכון. אזהרה, התוכן שלי נוראי בטירוף. אם יש לכם יותר ממספר ה-IQ הנ"ל על המסך, אתם מומלצים ממש לא לצפות בתוכן שלי. אבל אם אתם צופים, אתם לוקחים את הסיכון שתחטפו סרטן מוחי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרי בפייסבוק, באינסטגרם, ולהירשם לערוץ. נתראה בקרוב.